טוב, תודה רבה על ההזמנה. אחרי ההרצאות האקדמיות שהיה לנו קודם, שהיו מרתקות, אנחנו הולכים עכשיו לכיוון אחר לגמרי, ברזלים, מתחים, דברים גדולים שמסתובבים וכן הלאה. CT זה לא דבר חדש. זה בארץ הוא קיים מעל ל-35 שנה, קרוב ל-40 שנה. אני, כמו רבים אחרים, יוצא אלסין, ובעצם התעשייה כולה, תעשיית ה-CT של היום בעולם כולו, מבוססת על הטכנולוגיה של מולטיסלייס פארל CT, שאנחנו פיתחנו לפני 20 שנה באלסין. אז בקשר להערה שהייתה בתחילת המפגש, יצא משהו טוב מאלסין, בכל זאת, יצאו עוד כמה דברים. אני גם לא אנסה להסביר לכם איך עובד CT, אני אזכיר לכם ש-CT זה כל ה-CT, או כמו שראינו קודם, כל ה-MRI נראים כמו איזשהו דונאט, שלתוכו מכניסים את החולה. צד אחד של ה-CT יש מקור קרינה, צד שני של ה-CT יש מערך גלאים. הדבר הזה מסתובב במהירות גבוהה סביב החולה, ובעזרת אלגוריתמים חישוביים ומחשבים, אנחנו הופכים את זה לתמונות שתי ממדיות או שלושה ממדיות של החולה. הנושא שאנחנו מתמקדים בחברת הרינטה זה הנושא של קרדיולוגיה או קרדיו-וסקולר אימג'ינג. כשאנחנו מדברים על הקורונרים, האורכים הקורונריים, נכון להיום עדיין רוב הדיאגנוסטיקה נעשית בעצם בקאטלאב, בצנתור. כל צנתור מתחיל בפאזה דיאגנוסטית, שבה סורקים את האורכים הכליליים ומגלים אם יש או אין בעיה, ובהמשך, אם יש בעיה, עוברים לפאזה תרפיוטית, או באותו סשן, או בסשן אחר, ומבצעים את הטיפול. בין 40-60%, אם אנחנו מדברים על סטטיסטיקה אמריקאית, של הפרוצדורות הן דיאגנוסטיות בלבד, או שלא מוצאים סטנוזיס שמצדיק התערבות, או שמוצאים שהחולה צריך ניתוח מעקפים או טיפול אחר, ולא ניתן לטפל בו בצנתור. אז בעצם עשינו תהליך אינבסיבי, יקר, בשביל לגלות שהחולה לא צריך טיפול. יש בעיה באנג'יוגרפיה, רואים את הלומן, רואים אם יש סטנוזיס או אין סטנוזיס. כמו שלימדו אותנו בבוקר, מה שמעניין אותנו יותר זה בעצם לראות את הפלאק, אם יש פלאק או אין פלאק, ואם יש פלאק, אנחנו רוצים לסווג אותו, האם זה פלאק שומני, פלאק שיש לו סיכוי לעשות רפצ'ר ולגרום לחסימה, או שזה אולי פלאק מסויד, שזה לא מוסיף בריאות לבן אדם, אבל זה פחות מסוכן מבחינת אירוע בזמן הקרוב. ויש את העניין של קרינה, במקרה הזה לא רק החולה, אלא גם המטפל חשוף לקרינה, כי זה נעשה בחדר אנג'יוגרפיה. יש דברים אחרים, יש אקו עושה עבודה נפלאה בלב, ראינו בבוקר שעושה עבודה מצוינת בקרוטיד, אקו לא מתאים להסתכל על האורכים הכליליים, יש ספקט פט שזה פרוצדורות שמסתכלות על פיזיולוגיה, לא על אנטומיה, אז יש להם את החשיבות והערך שלהם, יש MRI, שיש לו יכולות מאוד חזקות בקרדיולוגיה, אבל הוא לא בדיוק זמין, והוא לא בדיוק בשימוש יומיומי בתחום הזה. מאז 2005-2006, שנכנס הדור של סורקי 64 פוסות, והיום זה כבר לא 64 פוסות, היום בתעשייה יש מעבר ל-64 פוסות, אנחנו יודעים שאפשר לעשות קרדיאק CT ולקבל תוצאות לא רעות בכלל. זה זול. הרימברסמנט הממוצע בארצות הברית הוא בסביבות $600. בארץ זה לא בסל הבריאות, אבל זה עולה כ-2,000 שקל, משהו כזה הבדיקה הזאת. יחסית לצנתור זה הרבה יותר זול. והעיקר יש לו נגטיב פרדיקטיב וליו מצוין. במילים אחרות, אם אני מסתכל על הקורונרים, ורואה ב-CT שהקורונרים פתוחים,
אז ב-99% הבן אדם הזה יכול לקום וללכת הביתה. במילים אחרות, בא בן אדם עם תעוקת חזה לחדר מיון, במקום לשים אותו לאשפוז של 24 שעות ולעשות טרופונין טסט ודברים כאלה, אני יכול בעלויות הרבה יותר נמוכות להכניס אותו לסיטי, למצוא שבעצם אין לו סטנוזיס, הוא לא תוך כדי אירוע לבבי, ולשלוח אותו הביתה תוך חצי שעה. מה הבעיה? הבעיה שסיטי כאמור זה סיבוב מכני של מקור קרינה ושל מערך גלאים, והסיבוב הזה לוקח זמן. הסורק הכי בהיר שיש היום בשוק, סורק של פיליפס, עושה סיבוב ב-270 מילי שניות. כמעט 4 סיבובים בשנייה. אז עדיין, בשביל לעשות איזה חצי סיבוב, אני צריך שמינית שנייה, משהו כזה, לצלם את הלב. הלב זז כל הזמן. אנחנו מדברים על אנשים חיים, ואי אפשר להרדים אותם, והלב, אי אפשר להרדים את הלב. הלב ממשיך לזוז, ויש לי בעיה של בלרינג בגלל התנועה. אז יש את הארטביט, ויש גם נשימה. אם הייתי יכול לעשות את הפרוצדורה כולה בשוט אחד, הנשימה אינה חשובה. אבל מכיוון שהיום הפרוצדורות לוקחות מספר שניות, אני צריך לעשות הקפאת נשימה. מה שיש היום, השיא, אני תכף אדבר על זה, זה סורק של 320 פרוסות, שמיוצר על ידי חברת תושיבה, ומכסה, תכף אני אסביר באיזה מובן, 160 מילימטר מבית החזה בו זמנית, ויש את העניין הזה של האצת המהירות שדיברתי עליו. רוב הסורקים היום, רוב הבדיקות היום נעשות בשיטה שנקראת ספיירל. אני לא אדבר על זה כי זה בעצם, זה כבר אאוט. אנחנו היום מבינים שיש פרוטוקולים יותר טובים מזה, והכיוון היום הוא משהו שנקרא סטפ אנד שוט. סטפ אנד שוט זה חוזר לימי ה-CT הפרה-היסטוריים, לפני שנות ה-80, שהיינו עושים שוט, זזים, שוט, זזים. רק שהפעם אנחנו מודדים נפח, זזים, נפח, זזים וכן הלאה. אז בעצם נניח שיש לי סורק שמכסה 40 מילימטר בפעם, 64 פרוסות, שזה רוב הסורקים המותקנים בשוק היום. אני יכול לחסות את כל הלב ב-4 שוט. אני צריך לעשות את זה בפאזה הדיאסטולית של הלב, אז זה לא סתם לזוז ולצלם, אלא לחכות עד ש... אני מגיע לפאזה הדיאסטולית, לצלם, לזוז, מחכה ארטביט אחד או שניים, עוד צילום, עוד צילום, עוד צילום. קיבלתי 4 צילומים, ואת 4 צילומים האלה אני תופר לתמונה תלת ממדית. הלב לא בדיוק חוזר לאותו מקום כל פעימה, וגם הבן אדם לא בדיוק נשאר במקום כל הזמן הזה, זה תהליך שלוקח כמה שניות, ולכן יש, התפרים לא יוצאים טוב. יש חולים שיוצא מצוין ויש חולים שרואים ארטיפקטים די גסים בתפירה של הנפחים האלה. הבדיקה הזאת גם נעשה תוך כדי הזרקת חומר ניגוד. בתהליך הזה אני צריך קודם להזריק כ-15-20 שניות בשביל למלא את מערכת העורקים, הזרקה היברידית, ולוקח זמן עד שזה מגיע לעורקים. ואחרי זה, אם כל התהליך הזה לוקח עוד 8 שניות נגיד, אז אני צריך לחכות עוד 8 שניות ולהמשיך כל הזמן לדחוס קונטרס לתוך החולה. זה עוד חיסרון. והשיטה הזאת מותנית בקצב לב נשלט. על חולים שיש הפרעות בקצב הלב, זה מקשה על הבדיקה, זה פוגע בתוצאות. יש אלמנטים אחרים שאני לא אכנס אליהם. המכונות שקיימות היום שוקלות ב-2.5 טון ל-3.5 טון. אותו פרייבט קליניק של קרדיולוגיה בארצות הברית, שהיום יש להם מצלמה גרעינית, והם עושים את הצילומים הגרעיניים בעצמם בתוך הקליניקה, אין להם בדיוק מקום להכניס מכונה של 3.5 טון בקומה השנייה בקליניקה שלהם. יש בעיית מחיר, המכונות היום הן יקרות, יש בעיה של ספיקים גדולים וכן הלאה. זאת אומרת, יש גם הרבה בעיות מעשיות, לא עקרוניות, שמפריעות לקרדיולוגים לקנות את המכונות האלה.
מה היינו רוצים? היינו רוצים סורק שמחסה את כל הלב בבת אחת. אז שאני לא צריך לעשות את התפירות האלה, אלא להשקיף את החולה בפנים, לארגן את הכל, לעשות שוט אחד שלוקח חלק קטן של שנייה, לשחרר את החולה הביתה, זה כל הסיפור. תמונה אחת, איך הביתה, ולי יש את הנפח התלת ממדי. זה בעצם המטרה שלנו. בסורק הזה אני יכול להוריד דוזה, אני יכול להוריד את כמות הקונטרסט וכן הלאה. כאשר תושיבה בעצם כבר שם, יש להם סורק שיודע לעשות את זה, ופיליפס קרוב לשם, לפיליפס יש סורק שיכול לעשות את כל הלב בשני שוטס. אז זה מקל על הבעיה של התפירות. אבל יש שתי בעיות. אני מסתכל כרגע על הגיאומטריה של תושיבה. יש לי כל תושיבה מספרים לכולם שיש להם כיסוי של 160 מילימטר. אבל זה לא נכון. אני כרגע מסתכל מהצד. אני מזכיר לכם, המקור מסתובב מחוץ לדף והגלאים מסתובבים לתוך הדף. כל ההדמיה קורה תוך כדי תנועה. אבל מהצד אתם רואים שבעצם השדה האמיתי שלהם הוא בעצם רק 130 מילימטר. מפני שצריך לראות את כל הלב, לא רק במרכז הלב. זה בעיה אחת. בעיה שנייה, בגלל הגיאומטריה הזאת, ניתן לשחזר תמונות מועילות של הלב, אבל לא ניתן לשחזר תמונות מועילות של האזורים שציירתי פה בוורוד כזה. אני מקרין חלקים נרחבים של החולה, שאני לא משתמש בהם אחרי זה לייצר תמונה. אז ככל שהקון שלי יותר רחב, יש לי בעיה של קרינת יתר לחולה. יש, זה בסוג אחד של בעיות, יש סוג אחר של בעיות. התיאוריה, התורה שאנחנו משתמשים לשחזור תמונות, היא לא באמת מיועדת לעבוד בפתיחות קרינה מאוד מאוד רחבות. ופה זה סימולציה מתמטית, זה לא חולה אמיתי. סימולציה מניחה שיש איזה מין לב גלילי שיש בו עורקים קורונריים כאלה, ואני עושה חתך אחד במרכז של הקונוס וחתך אחד במרחק 60 מילימטר מהמרכז. זאת אומרת, זה כאילו לב של 120 מילימטר. אתם רואים שבמרכז יוצא לי תמונה טובה, אבל בשוליים של הלב יוצא לי ארטיפקטים נוראים. עכשיו, בתור רופא שרוצה לפנח, נניח שזה העורק הקורונרי שממולא בחומר ניגוד, בתור רופא שמפנח את זה, אני אגיע למסקנה שלחולה הזה יש פלק שומני עם בליה נחותה מחוץ לעורק. וכן הלאה, פה ופה. יש ארטיפקטים אחרים משרים לתוך העורק, ואז אני אראה לי שיש לו בכלל סטנוזיס. מילים אחרות, יש בעיה קשה של איכות תמונה שפוגעת ביכולת הדיאגנוסטית. זאת אומרת, אין פרי לנץ'. רק לעשות דטקטור יותר גדול, שזה בעצם פתרון של ברוט פורס. פשוט להוסיף עוד ועוד דטקטורים ומכונה יותר כבדה, יותר יקרה, לא פותר את הבעיה. הכיוון שחברת הרינטה, אני לא אדבר ספציפית על המכונה שלנו, אלא, ואני לא אדבר על כל האספקטים של המכונה, אני אדבר על הפתרון שלנו לבעיית הקונבים. הכיוון שאנחנו הלכנו זה פתרון ממשפחה שנקראת Inversed Geometry CT. מה זה Inversed Geometry CT? אם עד עכשיו דיברתי על CT שיש לו מקור קרינה ומערך גלאים דו-ממדי, עכשיו אני מדבר על CT שיש לו מערך שלם של מקורות קרינה, 2, 4, 6, 100 וכן הלאה, וכולם מאירים את אותו דטקטור. עכשיו, ואני מקבל את הכיסוי שלי על פני החולה על ידי השילוב של שטח הדטקטור והגודל הפיזי של המערך הזה. עכשיו, זה לבד לא בדיוק עובד, כי איך הדטקטור ידע עם הקרינה, מאיפה הקרינה הגיעה. אז אני צריך טכנולוגיה לסוויצ'ינג מאוד מאוד מהיר של הקרינה בין מקורות כדי שהדבר הזה יעבוד.
ואז על בסיס של טיימינג, של זימון, אני יכול לקבוע אם הקרינה באה ממקור 1, 2, 3, 4 וכן הלאה. הרעיון הזה של אינברט ג'אומטרי קיים למשל באנג'יוגרפיה. היה איזושהי חברה בשם נובה-ריי בקליפורניה שפיתחה מקור קרינה כזה כדי לעשות אנג'יוגרפיה בדוזה מופחתת. טכנולוגית זה עבד, מסחרית זה לא הצליח. בואו נסתכל עכשיו על CT, שלפשט את הבעיה אני מדבר רק על שני מקורות, מקורות A ו-B. שוב פעם, שני המקורות מסתובבים מהלוח וכל זה מבט מהצד. אני מקפיד את התנועת הסיבוב. ושוב פעם, סימולציה מתמטית. מה שאנחנו רואים פה זה חתך סגיטלי, זאת אומרת חתך לכיוון הזה של החולה, של איזה פנטום מתמטי. זה התמונה שמתקבלת עבור מקור A. אז אתם רואים שא', המקור לא מכסה את כל הפנטום, כי הקרינה לא נגמרת באיזשהו מקום, ואתם רואים שככל שאני הולך לשוליים של הקונוס, אני מקבל תמונה שהיא יותר ארטיפקטית. במרכז התמונה טובה, הדבר הזה, בפנטום יש כאילו לוחיות, זה אמור לשקף כאילו כלי דם. נעלה. בתמונה, במקור הקרינה השני, אני מקבל כמובן את התמונה ההפוכה בדיוק. והנה זה פלא, שאני משתמש באלגוריתם שחזור שמחבר את הקרינה משני המקורות ומשחזר בו זמנית תמונה לשני המקורות ביחד, אני מקבל תמונה שהיא פרפקטית. זאת אומרת, גם קיבלתי כיסוי רחב מאוד של כל הנפח שמעניין אותי, וגם קיבלתי תמונה ללא ארטיפקטים. וגם מסיבות שאני לא אכנס אליהם, הצלחתי להוזיל את מחילה המכונה ולהקטין אותה. כל הדבר הזה בא באריזה הרבה יותר קטנה מ-CT קונבנציונלי. אז לסיכום, מה שאנחנו עשינו, פיתחנו את העיקרון הזה, אנחנו פיתחנו אותו על נייר. בסופו של דבר, בשביל להפוך את זה למכונה עובדת, אני צריך לקחת מקור שיש עליו 140 קילו וולט ולעשות סוויצ'ינג בתדר שבין 5-10 קילו הרץ. אז יש שם טכנולוגיה לא טריוויאלית שעליה אנחנו עובדים ואותה אנחנו מפתחים. אבל זה מה שקורה אצלנו בחברה. הטכנולוגיה מוגנת פטנטים, אז אנחנו עובדים תחת מטריה של פטנטים. והעיקרון שאנחנו רוצים לראות את כל הלב תוך שמינית שנייה. אז בעצם לוקח זמן להשקיף את החולה, להזריק לו חומר ניגוד, להפעיל את ה-ECG, ואז ללחוץ על הכפתור, לקבל את הנפח של הלב ולשחרר את החולה. זה כל הסיפור. וכל זה במכונה שעולם משמעותית פחות, ובגודל הפיזי שלה היא הרבה יותר קטנה והרבה יותר קלה להפעלה. רזולוציה גבוהה, פתרנו את בעיית הארטיפקטים וכן הלאה. תכונה נוספת שלא דיברתי אליה, שהמכונה שלנו מסתכלת על החזה, על הלב בלבד. אנחנו לא מסתכלים על כל בית החזה. מבחינת קרדיולוגים, רדיולוגים אומרים צריך להסתכל על הכל בשביל incidental finding. הגישה שלנו, אנחנו לא מקרינים את הריאות ואנחנו גם לא מסתכלים על הריאות. מבחינת קרדיולוגים זה יתרון, כי לא מעניין אותם להסתכל על הריאות. אז זו תכונה נוספת שלנו, דיברתי על הגודל, והמכונה משמעותית יותר זולה ממכונות אחרות עם ביצועים דומים. ועוד תכונה שלא נכנסתי אליה, אנחנו מדברים על דוזה באזור המיליסיברט, כאשר CT קונבנציונלי לשם השוואה היום חי באזור ה-3-4 מיליסיברט, ספיירל סיטי חי בין 8-20 מיליסיברט, צילום גרעיני או צינטור זה באזור ה-15 מיליסיברט. זאת אומרת, אם דוקטור פלא דיבר על סקרינינג, והקושי לעשות סקרינינג במכונות שמקרינות את החולה, אנחנו עושים צעד לכיוון סקרינינג על ידי זה שאנחנו מורידים את רמת הקרינה לרמות מאוד מאוד נמוכות. זה כל הסיפור. תודה.
תודה רבה, אודי. שאלות? לא, אנחנו תכננו את המכונה הזאת. זה לא סוד שיש לנו הסכם הפצה עם אחד הוונדורים הגדולים. ובשנה שעברה, על רקע הפטנטים והסכם הפצה, גייסנו את הכסף בשביל לבנות את המכונה הפיזית. וכרגע יש לנו צוות של יוצאי אלסי וגם יוצאי חברות אחרות שעובד סביב השעון לבנות המכונה הפיזית. אבל הניסיונות על בני אדם היה? זה... לא, לא היה. המכונה כרגע, התוצאות שראיתי זה תוצאות חישוביות. מכונה פיזית תהיה רק בשנה הבאה. כמה זמן זה לקח? מאז שהקמתם את הדבר הזה? הזמן שלקח זה לא זמן שאנחנו קיימים כבר 4 שנים, אבל זה לא קשור לפיתוח, זה קשור לזמן שלקח להגיע לקונספט שאנחנו מרוצים ממנו, עבודה מול קרדיולוגים להבין את הצרכים של קרדיולוגיה, עבודה מול היצרנים הגדולים בשביל לפתח ערוץ שיווק, ועבודה לגייס כסף. אבל תעתם על פשוטים, זאת אומרת, אתם משותפים. יש לנו שותפות אסטרטגית שמבטיחה לנו שיש לנו ערוץ שיווק. תשובה היא כן. תודה. כן. לא שומע אותך. יש לך פתרון במצב שחולה ניתוח מעקפים שצריך לחסות אזור כפול ב-25? סבב שוט. הכיסוי שלנו גם זה יהיו מטר. אז אם אני רוצה לעשות את כל האורטה עד לאיליה, זה מגדל השוט. אני יכול, למשל, יש ביקוש לעשות לב וקרוטים. אני יכול להזריק את הקונטרס, לעשות שוט על הלב, ומיד לנסוע לקרוטים, ולפני שקודם את הצלב לעשות שוט 14 מ"מ. אז בעיקרון זה יכול להיות שלא יהיה מבט? א', יש לי מבטא כפי לדעות דיון. ובעיקרון אפשר לעשות הכל, אבל אנחנו חושבים שאנחנו צריכים לעשות מה שאנחנו עושים הכי טוב שאפשר, ולא לראות את כל הכיוונים. אבל זה קל ובסקו. יש שאלות שם? אני חושב שמה שאודי הראה זה לא רק שיש מיניאטוריזציה, אלא בקצה העליון של שרשרת ההתמחות ברפואה קיימים בעלי מקצוע שצריכים עליהם ואיתם את הציוד שלהם ואת התמונות שלהם. אז צריכים את ה-CT. GE פיתחה מכשיר אקו של לב שהוא בערך בגודל של אייפון, שאפשר לקחת אותו ולראות חולה בכל מקום מה קורה בפנים על אמת. לא רק זה, אנחנו רוצים את התמונות שלנו איתנו, כל הזמן. אף אחד לא יושב על יד מחשב, אתה עובד עם חולים, על יד מיטת החולה, חדר ניתוח, חדר צנתור, ואולי אורן יספר לנו קצת מה הם עושים בשביל לספק את התמונות לרופא בכל מקום. אני